היום אנחנו עם ביבי קרים וסיסי קרים של אוריאל. אז תודו שהתגעגעתם, גם אני התגעגעתי אליכן, אנחנו חזרנו לסט הישן, כמו שאתן כבר מכירות, ואני מקווה שמכאן יהיו לנו שפע של סרטונים חדשים כל הזמן וברצף. היום אנחנו נעשה סקירה של ה-CC קרים וה-Bיבי קרים של לוריאל, שקיבלתי לא מזמן ויצא לי כבר די הרבה זמן להשתמש בהם. אז אנחנו בעצם נעשה סקירה על שני המוצרים האלו, אני גם אעשה הדגמה ואראה לכן איך זה נראה לפני ואחרי, וגם מי שתישאר לסוף הסרטון, יש לנו איזושהי הפתעה. הקטנה בסוף, אז זה שווה. אז יש לנו את המוצר הזה, המוצר הראשון הוא נקרא CC קרים, מה שהוא אמור לעשות בעצם, הוא אמור לתת איזושהי אחידות אה, לאור. בלוריאל אומרים שהקרם הזה בעצם אמור לתת איזשהו מראה שהוא חיוני יותר, אה, לא עייף, וזה בעצם מתנהג כמו סוג של קרם לחוט, אבל יש לו אה, גוון שהוא גם קצת מתקן, לא גוון שהוא משתלט. מה שמיוחד בקרם הזה זה שברגע שמוציאים אותו הוא ממש נראה... אה, לבן לחלוטין, וברגע שאני מתחילה לאבד אותו על האור, הוא מתחיל לקבל גוון. עכשיו זה לא משהו שהוא משתלט, לא משהו שנותן כיסוי מאוד מאוד משמעותי, להפך. הנה תראו כאן, אני מתחילה לאבד אותו על האור, והוא מתחיל להיות קצת יותר חום, וככל שאני מאבדת אותו על האור, הוא... מקבל את הגוון הטבעי שלי, הוא נותן איזשהו תיקון קל, הוא נותן איזשהו ברק ואיזושהי חיוניות לאור. זה לא משהו שאמור לתת כיסוי באופן מלא לפנים, אלא איזשהו כיסוי שהוא קליל. הוא מעולה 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 למי שלא יכול לסבול מייקאפ מכל סוג שהוא, אז המוצר הזה יכול להיות לכן נהדר. אני לא הייתי משתמשת בו על אור שהוא אור מאוד מאוד שמן, אבל אור שהוא אור אה, יבש עד מעורב אפילו, הוא יכול להיות אה, מצוין. אני מניחה אותה ממש עם הידיים, לא צריך להשתמש כאן בספוגיות, ממש כמו קרם לחוט. אפשר להניח גם סרום מתחת, כך שאתן לא באמת מוותרות על הסרום שלכן לפני ועל ההאזנה לפני, ובנוסף אתן משתמשות בקרם הזה שהוא גם נותן לחוט וגם נותן איזשהו תיקון לגוון האור. אפשר לראות איך זה נראה גם לפני ואחרי, וכאן אפשר לראות איך אני נראית עם אור נקי. וכאן זה לאחר השימוש ב-CC קרים. כמו שאתן רואות, לא כיסוי שהוא כיסוי מלא, זה כיסוי שהוא מאוד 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 קליל, אבל הוא כן נותן מראה קצת יותר קורן. אז כמו שציינתי קודם, אם את מאלו שלא סובלות מייקאפ ורוצה כן לתת איזשהו גוון לאור, זה המוצר בשבילך. והמוצר הבא זה המוצר הזה הוא הביבי קרים, כאן יש לנו כבר יותר גוון, קצת יותר כיסוי, ברגע שאני מוציאה את הקרם החוצה ממש רואים שהוא בגוון שהוא לא שקוף, אלא ממש... סוג של חום כזה, כאן יש לנו גם לחוט וגם גוון, אני עובדת כאן עם מברשת ממש כמו שאני מניחה מייקאפ רגיל ואני חייבת לציין שאני מאוד מאוד אוהבת אותו כי הוא כן נותן לי מספיק כיסוי והוא הופך להיות המייקאפ שלי ליום יום, אם אני לא רוצה להתחיל להעמיס על עצמי אני יוצאת, יורדת למכולת או יוצאת לאיזושהי קנייה קצרה, אני משתמשת בביבי קרים הזה והוא ממש עושה לי את העבודה אפשר קצת לפדר מעל, אבל לא חייב, אם אין לך אור שהוא מאוד מאוד שומני, אז אפילו לא חובה לפדר. אם צריך איזושהי נגיעה של קונסילר, אפשר להוסיף, אבל בהחלט אפשר לראות שהוא נותן אפקט של כיסוי. וכאן כבר אפשר לראות את הכיסוי ואת ההבדל בין צד אחד לצד השני. וגם כאן אפשר להניח סרום מתחת, לא, לא צריך לוותר עליו. ושוב כאן אני עם אור נקי, וכאן אחרי מריחה של הסיסי קרים. אז בלוריאל ביקשו ממני להחליט מה יותר אני אוהבת, איזה מבין המוצרים אני אוהבת, ואני לא יכולה לקבל החלטה, כי אני חושבת שכל מוצר מתאים לשימוש שהוא שונה, שימוש שהוא אחר. ה-CC קרים בעיניי מתאים יותר לאנשים שלא יכול לסבול מקאפ על הפנים, ובאמת רוצות משהו שהוא קליל, ועדיין לא להשתמש בהרבה מאוד מוצרים, אז יש פה גם לחות וגם סוג של גוון, מתן אור שהוא קצת יותר קורן. וכאן יש לנו באמת קצת יותר גוון למי שרוצה קצת יותר כיסוי. לא משהו כבד, לא מטורף, ובאמת עושה את העבודה ליום-יום הוא מעולה מבחינתי. אז אין לנו מנצח, אבל כן יש לי הפתעה כמו שהבטחתי לכן בהתחלה. אני הולכת להגריל. סיסי קרים אחד וביבי קרים אחד בין uh, הצופות שלי. כל מה שצריך לעשות זה להירשם לערוץ שלי ביוטיוב וגם להצטרף לעמוד שלי בפייסבוק uh, וגם לכתוב לי פה בתגובה מתחת לסרטון מה אתן רוצות יותר לקבל את הסיסי קרים או את הביבי קרים. כל הפרטים יופיעו בתיבת המידע כאן מתחת לסרטון. כמובן גם פרטים על, ה... על שני המוצרים האלו יופיעו בכתבה באתר, גם הלינק לכתבה יופיע בתיבת המידע מתחת לסרטון, אז תיכנסו, ואם אהבתם תלחצו לייק. זהו, עד כאן להפעם, אני מקווה שנהניתן. תודה רבה שהייתן איתי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.